היה לי ממש כיף היום. דבר איתי כשתוריד את החרא הזה מהפנים שלך. אחי, מה זה הזקן הזה? מה, אתה מתגייס לדאעש? תוריד, תוריד את החרא הזה מהפנים שלך. צחוקים איתך. מה, חכי רגע. אח שלי, תקשיב. הפנים שלך נראות בול כמו הפח של הספר שלי. לא מבינה מה ראיתי עכשיו. אחי, מה, אתה צריך חונת גילוח במקרה? איזה חונת גילוח? זה צריך מסכת אש הזה. יאללה, בוא. תגיד, רואי, יש לך איזה משהו נשנש? אתה יודע מה, אני אבדוק אם נשאר לי משהו מהצהריים. כך. איך היה, טעים, אה? וואלה, אחי, זה היה אש. יש לך איזה סיגריה להביא לי ככה? סיגריה? שמע, אתה חייב להוריד את החרא הזה מהפנים שלך. אמא, יש איזה מצב לאכול איזה משהו? קודם כל תוריד את הדבר המכוער הזה מהפנים שלך. מה? איך אתה הולך עם דבר כזה על הפנים? מה זאת אומרת איך אני הולך? זה... אין לך טיפת כבוד לעצמך? טיפת כבוד. אתה אמור להיות ייצוגי, אתה מסתובב כמו איזה איש מערות. איש מערות? הקוקו ירד, עכשיו הגיע הזמן, נוריד את הזקן. טוב די, אז בי, אני אביא לי משהו לאכול, יאללה. בואי, בואי, בואי. רוצה נשיקה? בואי, בואי, בואי. בואי, תביא נשיקה, תביא. תביא, תביא נשיקה. נו, אז מה אתם אומרים? זה שווה את זה או ש...